מה הוא שואל? הוא קודם נותן לנו יסוד. תכלית התורה ומצוות היא להידבק בשם יתברך, לא לקבל שכר בעולם הבא, לא להיות יותר חתיך, לא להיות יותר גבוה, להידבק בשם יתברך. יכול להיות שיש אמצעים מסוימים, שכר בעולם הבא או בעולם הזה, זה נקרא שלא לשמה, אבל אומר הרשב"י בהקדמת ספר הזוהר, שאין זה יראה אמיתית, אלא יראה חיצונית. יראה אמיתית זה יראת הרוממות, בגין דיור רב ושליט. לכן, התכלית האמיתית של התורה ומצוות, מה שאנחנו מברכים כל בוקר, נתן לנו תורת אמת, שזה תורה לשמה. לכן, מברכים כל בוקר, אומר רבה, שנזכור מה המטרה, להגיע ללשמה. לכן, אומר לנו, המטרה היא להידבק בשם יתברך. לא מטרה אחרת. אם ככה, התורה ומצוות צריכים לבוא למטרה הזו. שואל קודם כל, סבבה, להידבק. מה זה דבקות? אני יודע, בגשם, חומר מתחבר עם חומר, זה דבקות. מה זה דבקות ברוחניות? נראה, לא אמר עדיין. אבל יש פה קושייה. איך אפשר להידבק בו? אש אוכלה או דהיינו אש, זה משל למשהו שאתה לא יכול לתפוס. אז איך תתפוס משהו שהוא מעבר לכל הבריאה? איך אתה יכול להידבק בו? מה זה ההתנסות הזאת אפילו? להידבק בו? מי אתה בכלל? אתה אפילו לא רואים אותך במפה. שאלה. אז הם אמרו לנו, ידבק במידותיו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. אז הוא שואל קשה, למה אתם מוצאים לי את הכתוב מפשוטו? אם הפירוש היה לדבק במידותיו, אז תכתוב לי שהפסוק היה, ידבק בדרכיו. אבל לא כתוב ידבק בדרכיו, כתוב לדבקה בו. אז למה? זאת השאלה. נראה, זה אל הקצה. משל, נותן לנו פה משל עכשיו, למשל, כששני אנשים שונאים זה לזה, נאמר עליהם שהם נפרדים זה מזה כרחוק מזרח ממערב. ואם הם אוהבים זה לזה, נאמר עליהם שהם דבוקים זה בזה כגוף אחד. ואין המדובר כאן בקרבת מקום או ריחוק מקום, אלא מדובר בהשוואת הצורה ובשינוי הצורה. כי עובדה, אנחנו יכולים לשים שני אנשים בחדר אחד, ושהם לא אוהבים אחד את השני, והם יהיו הכי קרובים, קרובים כמה ש... והם בכלל לא קרובים מבחינה פנימית, מבחינה רגשית, מבחינה מחשבתית. אז אנחנו רואים שברוחניות, הקירוב הגשמי, אין בכך כלום, אלא הקירוב הרוחני הוא הקובע. שזה השוואה צורה, שזה קירוב או שינוי צורה, שזה ריחוק. נתן לנו פה חוק. חוק. קירוב זה השוואה צורה, ריחוק זה שינוי צורה. מה זה השוואה צורה? מה זה שינוי צורה יותר בפרטים? נראה בהמשך. ממשיך בכתוב, כי בעוד בני אדם אוהבים זה לזה, הוא משום שיש בינם השוואת הצורה. כי מפני שהאחד אוהב כל מה שחברו אוהב, ושונא כל מה שחברו שונא, נמצאים דבוקים זה בזה ואוהבים זה את זה. אבל אם יש ביניהם איזה שינוי צורה, דהיינו שאחד אוהב דבר, אף על פי שחברו שונא את הדבר או וכדומה. הרי בשיעור שינוי צורה זה, הם שנואים זה על זה ונפרדים ורחוקים זה מזה. ואם הם בהופכיות, באופן שכל מה שאחד אוהב נמצא שנוע על חברו, נאמר עליהם שנפרדים ורחוקים הם כרחוק מזרח ממערב. והנך מוצא ששינוי הצורה פועל ברוחניות כמו גרזן המפריד בגשמיות. וכן שיעור הרחקת המקום וגודל הפירוט שבהם תלוי במידת שינוי הצורה שביניהם, ומידת הדבקות שביניהם תלויה במידת השוואת הצורה ביניהם. אז הביא לנו משל, כמו בגשמיות, ששני אנשים שיש להם דעות שונות, מחשבות שונות, רצונות שונים, יכולים להיות באותו חדר ורחוקים. ואם יש להם מחשבות דומות, רגשות דומות, מטרות דומות, אז הם קרובים. אפילו מבחינה גשמית. אפילו מבחינה חברתית. ברמה, בהתאם. זאת אומרת, תחבר דרך קבוצת כדורגל, חיבור, ברמה מסוימת. תחבר דרך...
מאכל, תחביב, משחק מחשב, חיבור אמנם ברמה מאוד נמוכה. אבל זה מקרב. כמובן, זה לא החיבור שאנחנו שואפים אליו בחיים, אלא החיבור אמור להיות עם דבר שהוא נצחי, שהוא לא נגמר. שזה אהבה, שזה רוחניות, שזה הקשר לקדוש ברוך הוא, שזה האני, האני המשותף בין עם ישראל לבורא, בין הפרט לכלל, בין יחיד לאומה, וכן הלאה. אבל גם ברמה פשוטה, השוואת צורה קירוב, שינוי צורה רחוק, חוק יסודי, החוק הראשון אפילו במציאות שבא מצד הבריאה. מצד הבורא החוק הראשון זה רצונו להטיב לנבראיו. רצונו להטיב לנבראיו. זה חוק, אנחנו לא מבינים למה, זה לא חסר לו. אין חיסרון בעצמותו. אין חיסרון, למה אין חיסרון בעצמותו? כי אין לו רצון לקבל, אז איך יהיה לו חיסרון? מבחינתנו כנבראים, אנחנו לא יודעים מה זה חיסרון בלי רצון. מבחינתנו רצון זה חיסרון לרצות לקבל. זה הטבע שלנו, זה המהות שלנו, המהות המגולה לנו. אנחנו לא יודעים מה מחוץ לזה. כל התפיסה שלנו היא בתוך הבריאה. לכן, מתוך זה שאנחנו רצון לקבל חיסרון, והבורא הוא שלם וטוב עליון, אנחנו תופסים אותו כמשפיע, כרצה להטיב לנבריו. זה החוק הראשון. החוק השני, שהוא נלמד בהרבה תהליכים ומהלכים שקרו בעולמות, אבל החוק השני אומר שאפשר לקבל את האור רק על ידי השוואת הצורה. שהחיבור הוא דרך השוואת הצורה. אז זה שני חוקים יסודיים במציאות. הראשון זה רצונו להטיב לנבריו, בר רצון לקבל יש מאין. השני זה שאפשר לקבל דרך השוואת הצורה. למה? כי אם יש שינוי צורה, אז יש מרחק בין האור לכלי, ואז אפשר לקבל. אז יש שני חוקים. לא נרחיב כי הוא ידבר על זה בהמשך. נתן לנו פה שני חוקים. ממשיך בכתוב. ובזה אנו מבינים מה צדקו דברי חז"ל, שפרשו הכתוב הוא לדבקה בו, שהוא ידבק במידותיו. מה הוא רחום, אף אתה רחום. מה הוא חנון, אף אתה חנון. כי לא הוציאו הכתוב מפשוטו, אלא להפך, שפרשו לנו הכתוב לפי פשוטו בתכלית. כי הדבקות הרוחנית לא תצויר כלל בדרך אחרת, אלא בהשוואת הצורה. יש פה רעיון מאוד עמוק שאנחנו ניגע בו עוד מעט. ולפיכך, על ידי זה שאנו משווים צורתנו לצורת מידותיו יתברך, אנו נמצאים דבוקים בו. ובזה שאמרו, מה רחום, כלומר, מה הוא יתברך כל מעשיו הם להשפיע, ולהועיל לזולתו, ולא לתועל את עצמו כלל, שהרי הוא יתברך אינו בעל חיסרון שיהיה צריך להשלימו, וכן אין לו ממי לקבל. אף אתה כל מעשה חיו להשפיע, ולא יילו זולתך. ובזה תשווה צורתך לצורת מידות הבורא יתברך, שזו הדבקות הרוחנית. אמר לנו דבר יפה. הם מאוד צדקו בכתוב שלהם, למה? מכיוון שאם הם היו אומרים לי, כיוון שאם הם היו אומרים לנו להידבק כאילו לא במידותיו אלא בו עצמו, אז זה לכאורה שאני צריך להיות להידבק בחומר של הבורא, אם אפשר להגיד את זה בכלל. ואין דבר כזה. אין לנו אפשרות להידבק בחומר של הבורא. אנחנו נבראים, יש מאין, זה אנחנו. הרבה תורות, הרבה תפיסות, לכאורה רוצים להיות האור. בפיזיקה, חומר ואנרגיה זה דבר אחד, לא? תורות המזרח, רוצים להיות בנירוונה, רוצים לבטל, השתוקקות ומחלה, אומר בובה, רוצים לבטל את הבריאה ולהיות אחד עם האור. זה טעות. הבורא לא עושה סתם דברים, הוא לא ברא את הבריאה לחינם. לכן, אנחנו לומדים מזה, ידבק במידותיו את תכלית הדיוק. אל תדבק בחומר שלו, איש לא צריך להיות אישה.
אישה לא צריכה להיות איש. אתה צריך להיות רצון לקבל. אתה לא משנה פה כלום. אתה צריך אבל לשנות את הצורה של הרצון לקבל. לכן, זה פשוט הכתוב. ידבק בו, הכוונה ידבק בצורתו, במידותיו. כי זה הדבקות מבחינתנו. אין דבקות אחרת. השלמות לא תהיה אם יהיה לנו חומר כמו של הבורא. ממש ממש לא. מה שתורת המזרח אומרים וכן הלאה. השלמות תהיה שיהיה לנו רצון לקבל בעל מנת להשפיע מתוך אהבה. דהיינו, נשאר רצון לקבל, נשאר בריאה. נשאר בריאה. רק מה? יהיה לנו צורה של השפעה. זאת אומרת, עם אותו רצון, עם אותו אני, רק האני שלי. המטרה, הכוונה, הדינות שלו תהיה להשפיע. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה רחום. אבל כנברא. לא כמשהו בלי רצון לקבל. זה אתה אף פעם לא תהיה. זה רק הבורא. השם בורא מתייחד רק על החידוש. דיינו, המצאת יש מאין. זה מה שאומר לנו בחלק א'. שוב בחינת חומר של הכלים בלבד, שזה בעצם הבריאה המוגדר בכל מהות, שלא היה זה בעצמותו יתברך כלל. ואת כך אומר לנו בעל הסולם, מה זה הייחודיות של הבורא? שהוא בורא, שהוא עושה חידוש. אבל הבריאה היא החידוש, היא החיסרון. כמו שאומר, כי ממי יקבל? לא היה לפני זה חיסרון. זה דבר שהוא אמוני, שאין לנו תפיסה בו. אנחנו גם לא צריכים להתעסק בזה, אבל זה תמון בנו. אנחנו רוצים לקבל הנאה, להיות מושרים, למלא את החסרונות שלנו. אין לנו הבנה בזה, אין לנו בחירה בזה. אנחנו רק יודעים מה לעשות כדי למלות את זה. זה הטבע שלנו. וזה סבבה, ככה צריך להיות. אבל לטבע הזה צריך להיות צורה של השפעה. צורה של אהבה, ולא צורה של אנוכיות, של קבלה עצמית. כי אז זה מפריד אותנו מהבורא, מפריד אותנו מהאור. לכן לא מספיק שהבורא רוצה לתת ואני רוצה לקבל. צריך שני דברים. השלמת צורה, שזה אומר נותן ומקבל. יש לי כוס, רוצה, ויש מי שממלא אותה. זה לא מספיק, אי אפשר לקבל יותר ככה. היה מצב כזה, זה נקרא אין סוף, נדבר על זה בהמשך. אבל מבחינתנו, צריך שני חוקים. השלמת צורה והשוואת צורה. השוואת צורה זה אומר שהכוונה של הכלי צריכה להיות כמו הכוונה של האור. לא כמו החומר של האור. לא, לא, לא. כמו הכוונה של האור. מה הכוונה של האור להשפיע ולא לקבל לעצמו כלל? ככה הכוונה של הכלי צריכה להיות. ואז יש להם צורה משותפת, כוונה משותפת. יש ביניהם השוואת צורה, הם יכולים להתחבר. אבל הכלי יישאר הכלי, הוא לא יהפך להיות אור. חס ושלום. הבורא ברא דבר שלם, מפועל השלם יוצאים פעולות שלמות, מפועל השלם יוצאים פעולות שלמות. הבורא יודע טוב מאוד מה הוא עושה. לכן הדיוק הזה באמת דיוק תאומי. כי אני אומרים לך מראש, אתה לא צריך להידבק בחומר של הבורא, אתה גם לא יכול. אתה יכול להידבק רק בצורה של הבורא, שמבחינתנו זה השפעה, מה הוא רחום אף אתה חנון, מה הוא בעל חסד אף אתה בעל חסד, מה כל כוונתו להשפיע ולא לקבל כלל לעצמו, אף כן כוונתך צריכה להיות. מהתורה ומצוות, וזו השלמות. היא להידבק בשם יתברך. מה הוא רחום אף אתה רחום, מה הוא חנון אף אתה רחום. עוד נקודה חשובה. דיקו לנו, ידבק במידותיו, דהיינו כי אתה צריך להידבק בצורה ולא בחומר. אתה נברא, אתה רצון לקבל, איש לא צריך להיות אישה, אישה לא צריכה להיות איש. אתה תהיה אתה, אבל עם הצורה של השמיים, ולא צורה של הארציות. מה הצורה של הארציות, בחינת כוח המשיכה, למשוך ולקבל עצמה את האור? אתה תהיה בצורה של השמיים, צורת ההשפעה. אמר לנו את היסוד החשוב ביותר במציאות, ברוחניות, החוק הראשון, עזבו אתכם חוקי מדע, עזבו אתכם נעליים, החוק הכי יסודי במציאות, השוואת הצורה מקרב את הרוחניים, שינוי צורה מפריד הרוחניים. זה החוק של כל החוקים. הבנתם את זה? הבנתם גם את הפיזיקה הקוונטית וגם את תורת המתרים. הכל כפוף לחוק הזה, לא משנה.
לא משנה מה תפרקו, איזה חלקיק תיקחו. זה החוק של החוקים. אמר שיש בחינת מוחה וליבה. בחינת מוחה זה לחשוב. כמו שהקדוש ברוך הוא לא חושב אם יצא לו מזה משהו, אם הוא יקבל לעצמו ככה שאנחנו עושים את המצוות, את האהבה, את החסד, לחשוב באמת על הצד השני, לא על עצמנו. ואהבת להערכה כמוך, אני אשם. וגם יותר מזה, תעשה גם אם אתה לא שם, אבל תכוון לשם שכל מעשיך יהיו להשיג את צורת השמיים, את צורת התכלית. וזה הדבקות השלמה. שאל, ההכרח לא יגונה ולא ישובח. זאת אומרת, מה אני אעשה עם ההכרח? אתה אומר לי רק להשפיע, מה איתי? לא, בסדר, אתה הכרח, אל תעבוד על ההכרח. לא יגונה, לא ישובח. תאכל, תאכל, תשן, תשן. בסדר. מעבר לזה, תפעל למען הכלל. איך הוא אומר במאמר מצווה אחת? אומר אני, שהסגולה פחות או יותר, בקיצור, שהאדם צריך לפעול, להושיע, שיקבל על ההכרח מה שהוא צריך, ובשאר זמנו, לפעול למען הבריאות, להושיע נתקעים, ולכל בריאה בעולם, הצריכה, ישועה והטבה. תעשה את ההכרח מה שאתה צריך. מעבר לזה, תפעל רק למען הכלל. עכשיו, זה לא אומר רק במעשים. יכול להיות בן אדם, יש לו 20 דקות לתת לכלל ביום. להתנדב, לעזור, אבל הוא נותן את הלב שלו בדבר, אז בסדר גמור. שהלב שלך יהיה בשמיים. גם אם לא תמיד אתה מביא את המעשה. אבל בגלל שאנחנו מאוד גשמיים, בדרך כלל אנחנו דואגים לרוחניות של החבר שלנו, ולא לגשמיות שלו. אנחנו דואגים לגשמיות שלנו, איך אומר הרבש? ולרוחניות של החבר. לא חוכמה לתת רוחניות. נתתי רוחניות, זה לא חסר לי. אמרתי ידיעה למישהו, לא נגרעתי. נתתי את הגלידה שלי, נגרעתי. תן מה כואב לך, איפה שחסר לך, איפה שאתה מחשיב, את זה תיתן. באהבה נותנים את מה שרוצים. לא מה שלא חסר, לא מה שלא רוצים. לא ככה קונים אהבה. לכן, לדאוג גם לגשמיות. זאת אומרת, אז גם המעשים הם מאוד חשובים. כי הם מעין סימן לכוונה שאני רוצה להשיג. לכן, לפעול בכל הרובדים, מחשבה, דיבור ומעשה. אז אמר, הכרח לא יגונה ולב שבח, סבבה, תאכל את הגלידה שלך, לא אמרנו לך לא, אבל מה אתה עושה בשאר היום? תשפיע. או לפחות, כל אחד במקומו. שאל שאלה מדהימה ואמיתית, אם תרד רגע לעומק, הרי כולם אומרים אני רוצה להשפיע. ואדם אומר, אני מאוד משפיע, מאוד חשוב לי. כמה אתה מוכן, איך רב אומר תמיד, כמה אתה מוכן לתת מהמשכורת שלך? 5%, 2% למען עניים. אז אתה מוכן להשפיע 10%. כבוד, לא כבוד, הלכה מחייבת אותי, לא נכנס לכוונות. ברמת המעשה אפילו. 10%. אז אתה לא משפיע כל כולך, אתה משפיע 10%. 10%, אז מה? אז הוא אומר, נכון, אם תרד לעומק הדברים, תבדוק את הדבר בצורה אמיתית, זה נראה כמעט בלתי הגיוני. איך תוכל לעשות את כל מעשיך להשפיע, שכל כולך רק לקבל לעצמך, במקרה הטוב? שאלה טובה.